בכל זאת, כנראה לצערי הרב, ולאיחור הרב, הניסיון הראשון לספר את מה שהיה שם, ובסרט הזה, גם למה זה הוסתר. ואני מודה ומתוודה, שאני חשבתי לעשות את הסרט עד הנקודה שהספר השחור נגנז, מה המחיר שהשפיע עלינו מבחינת הסתרת הזיכרון, ואולי זה היה יכול להיות אחרת. אבל דווקא בהשפעה של ליליה, אני ברגע אחד רציתי לספר רק שנייה ומה קרה לך. מה בעצם, זאת אומרת, האם זה באמת עד כדי כך מהותי? ואני חושב שכאשר אנחנו צלמנו את צבי גיטלמן, אני מודה שאלה מילים שלי, זה מילים שלו, אבל גם מילים שלי. אנחנו היינו הסובייטים בגילים שונים, באזורים שונים, בני השכלה שונה, בני מעמד שונה, בעיר גדולה, בעירה, בבלטיקום או באוקראינה או בסיביריה, אבל נכון שבעיני האומה השולטת, הסובייטית, אנחנו היינו אזרחים סוג ב'. אנחנו היינו אחרים. ויכול להיות שאם אני הייתי מסביר, אוקיי, אז למה האחרים האלה בסופו של דבר קמו, האם זה באמת בגלל הלחם והנקניקיות? האם זה בגלל האנטישמיות הגורפת? האם זה בגלל כל מיני נסיבות? אני מניח שבמצב אחר, החלום של הנאיבים מוועד יולייטי פשיסטי, הרפובליקה בקרים, לך תדע, אולי היה מתגשם. ואולי כל הסיפור היה מתהפך. קרה מה שקרה, אבל אני חש, ואלה מילות הסיום שלי, שהכתם שאנחנו קיבלנו הוא לא נמחק. הוא מלווה אותנו, הוא ליווה אותנו, והחוסר ביטחון הקולקטיבי הוא בעצם באיזושהי צורה, אני לא יכול לדבר בשם כולם, אף אחד לא הסמיך אותי ואף אחד לא נתן לי רשות, אבל היום במסיבת סיום אני אומר, החוסר הביטחון הוא כנראה מקונן באיזשהו מקום מאוד מאוד עמוק. החירות הזאת, התלות הזאת, המבט על השכנים, הוא פגע בסובייטים לא פעם אחת, וזה היה בשואה. ומי שראה את הסרט לפני האחרון, הבאבי יאר, זוכר את מילות הסיום, שרוב רובם, הכוונה יהודים, נרצחו על יד הבתים איפה שהם גדלו, נולדו וגדלו. ולשכנים שלהם היה חלק מאוד מאוד משמעותי במה שקרה. טימותי סניידר אמר את זה בצורה מאוד פשוטה וברורה. בלי השכנים, השואה לא הייתה אפשרית. וכעבור כמה שנים, הגלגל השני הוא לא פיזי, והגירוש לא התממש, ואין תעודות שהגירוש היה מתוכנן, אבל עוד פעם, התחושה הזאת של פחד הייתה כנראה קולקטיבית. אני אישית לא זוכר את זה, כי אני נולדתי אחרי מלחמה. אבל זה עובר כנראה מדור לדור. ולכן, אני רוצה להגיד עוד פעם, חברות וחברים יקרים רבים מאוד שאתם נמצאים כאן, תודה שאפשרתם לי, סליחה שאני אומר בגוף ראשון יחיד, לבטא את הפחד. לפעמים גם את זה צריך לעשות. תודה רבה.